בואו נעבור לנושא הבא שלנו. אני יודע שאתה אוקראיני, במקור מ... נכון, מדונצק. מדונצק. Mm-hmm. שזה עיר מזרחית יחסית? זה הרפובליקה העצמאית, כן. זה המזרח, זה המזרח, האימא של המזרח. זה העיר הכי מזרחית, כאילו. שם זה כאילו... גם קבוצת הכדורגל המצליחה באוקראינה. שכתר דונצק. היה, אני לא יודע מה קורה עכשיו. כן, אני יודע שאת האצטדיון נפציצו ב-2014 בערך. מה, באמת? את האצטדיון, כן, את האצטדיון בית שלהם. זה אני יודע בוודאות. אני חושב שהם עברו להתאמן בקייב או משהו כזה, אבל כן, שכתר דונצק, זה היה תמיד האגדה. כן. אז דרור כתבנו פה כמה דברים לגבי... איך אני אגיד את זה? אני גילוי נאות, אני פחות אוהב להתעסק במה קרה ומה היה, יש לנו פשוט כמה נושאים פה שהם טיימים יותר. אי אפשר להתעלם מזה עכשיו. כן, זה השיחה. זה עכשיו שיחת היום. בתקשורת זה מפמפמים את זה חזק גם. כאילו זה הדיבור, וגם בחברים של אשתי, שרבה מאוקראינים, סיפרתי לך. כן. כאילו, זה השיח, זה הדיבור. שמע, קורה פה משהו שלא קרה הרבה זמן בעולם, במיוחד באירופה. יש לך פה משהו שהוא יוצא דופן. זה לא, וכמה שלא אוהבים להגיד את זה, זה לא מלחמה באפריקה שלאף אחד לא אכפת. יש מלחמה באתיופיה, בסודן. כן, פה זה אנשים לבנים. ופה אתה רואה אנשים, כן, שנראים כמוני, שפתאום טופחים אחד בשני ונלחמים אחד בשני. אז זה משהו שכן, זה מרגש את העולם, וזה שונה מכל שאר הזה. ומדובר לך פה במעצמה גרעינית. אז... אתה יודע. כן, מאחת ממכריעות הכף הגדולות בעולם, וזה...